שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב. אני שמח שאתם איתנו. יוני שטבון. יוני שטבון הוא לשעבר סגן יו"ר הכנסת, היה בכנסת כמה וכמה שנים טובות. אני לא חושב שזו הפעולה הכי חשובה שהוא עשה בחייו. למשל, השתתפותו במלחמות ישראל כקצין בכיר, ואפילו זכה לצלש הרמטכ"ל. זה הצלש הבכיר ביותר במסגרת הצלשים. אחר כך יש איתורים. אז אני מברך אותך לרגל אותו צלש, הוא הרבה מאוד שנים, סליחה, מלחמת לבנון השנייה, וזה אתה חזרת ממילואים של כמה וכמה חודשים, בזה נפתח, תכף נדבר על זה, ואני הכנתי לך שזה שאתה לא בכנסת זה בינתיים, כי אתה רוצה להיות שמה, והייתי אומר שזה במשפחה שלכם. לגמרי. זה במשפחה שלכם, הייתי אומר, הגן הזה של להיות בתוך תפקידים ובחירות פוליטיות, נכון? גם אחיך ככה. יש לי אח שממש בימים אלה רץ לרשות העיר אריאל, יצא מחן יונס לפני שבועיים לדעתי. הוא סגן מפקד יחידת בקומנדו, יחידת עובדבן, עבד ביהודה ושומרון, הסתכן לא מעט פעמים, הוא וחייליו, ואחרי זה נכנס לחן יונס, ויצא משם, חייבו אותו לצאת לסיפור של הבחירות לרשות העיר אריאל. אני רוצה לאחל, אני יודע שלמרות שזה אחי, אבל אני רוצה לאחל שהחבורה שחוותה את החודשים האחרונים, 300 אלף מילואימניקים ביחד, עם בני משפחותיהם, שיקחו אחריות ויהיו חלק מדור הנהגה הבא. זה לא משנה ממנים או שמאלנים, מרכז, שהובילו ביחד. יוני שטבון, לא סתם התאהבתי במשפחה שלכם. אני מכיר את אחיך כי ראיינתי אותו כאן. דרוש בשלומו, ואני חושב בדיוק כמוך. שההנהגה הבאה צריכה לבוא מהדור הצעיר יותר, באותו דור שנלחם, זה הדור שצריך להיות ההנהגה. יופי. טוב, לטעמי לפחות. שמע, לפני כל דבר אחר, נהוג אצלנו בפתיחה לעשות, להביא פרסומת אחת, אבל דיברנו קצת שיחה אישית, לא נורא. פרסומת אחת, ואנחנו חוזרים בבקשה. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה. סגן יו"ר הכנסת לשעבר, במילא חבר כנסת, קצין בהווה, בא מהמילואים של הרבה חודשים בצפון, ומן הסתם עוד רגע גם חוזר לשם, יוני שטבון, שלום לך. שוב שלום לך. שלום, תודה. מילואים, מילואים, כל אחד מאיתנו אמור לדעת מה זה מילואים. בוא תספר קצת מה עשית שם. אגב, מה דרגתך? רגע, מה דרגתך, אדוני הצלשניק? אני סגן אלוף במילואים. בתפקיד המילואים האחרון הייתי בתקן אלוף משנה בפיקוד הצפון, בבור, בשולחן הלחימה של אלוף הפיקוד. וגם ביצעתי כמה מספר נעלי קרב בדרום. חוויתי בעיקר את הצפון וירדתי לדרום מדי פעם. בהיבט של מה זה מילואים, אז כמו שאתה אומר, היום כולנו, כל בן משפחה, בכל מקום נמצאים כמעט אנשי מילואים, המילואים הפכו להיות חלק מההוויה הישראלית, אבל אני רוצה לגעת בנקודה מאוד מאוד מרכזית, שדיברו עליה הרבה, אבל לחדד אותה. תחשבו שנייה, כמו שפתחנו, על 300 אלף אנשים, שביום אחד, זה מה שאני חוויתי, באותה שבת, יוצא למקום שהוא חושב שהוא בא לשבוע שבועיים, ומוצא את עצמו 4 חודשים, 24 שעות ביממה, עם אנשים שהם אזרחים, והם סדירים, ואנשי קבע, ומגוונים, ושונים ממני, ודומים לי, וחי איתם 24 שעות ביממה. הם יודעים בדיוק מה אני אוהב לאכול, הם מריחים את הזיעה שלי, הם יודעים להריח את הזיעה שלי, זה הרמת האינטימיות שהייתה. וכנראה גם נחזור לשם, בקרוב נדבר על זה בהמשך, החוויה הזאת צריכה להישמר. היא צריכה להישמר, אבל בצורה בריאה. אני אומר את זה בצורה בריאה, כי כמו שאמרנו, לעניות דעתי, דור לקיחת האחריות, גם בהנהגה הציבורית, גם בהנהגה החינוכית, גם בהנהגה העסקית, צריך לצמוח מהחבורה הזאת לעניות דעתי, אבל זה צריך לצמוח בצורה בריאה. כי מה שאני מזהה, שיצאתי לאזרחות,
שיש גורמים שפגשנו אותם בשישי באוקטובר, שמנסים לתפוס טרמפ על אותה אווירה נהדרת שאנחנו חווינו בארבעה חודשים האחרונים, וצריך לשים לב, להיזהר מזה, אני אשמח לפרט את זה בהמשך. יוני, כיוון שאתה שמח וגם אני שמח, אז בוא פרט בהמשך. הנה, פרט, עכשיו בהמשך. אנחנו נמצאים היום במקום שהמילואימניק יוצא החוצה ונוסע בהסדרות בכביש 2, איילון, ואם הוא לא היה מילואימניק לרגע, או לצורך העניין, אני תמיד אומר את זה, אם היית איזה חייזר שנחת, אנחנו בעצם סוג של חייזרים, אנחנו המילואימניקים, שנחתו לרגע בעולם האזרחי הרגיל, אם הייתי מסתכל שנייה ברחובות קפלן, מסתכל ברחובות איילון, סליחה, זירות איילון, ורואה שלטים ענקיים, עכשיו, בחירות עכשיו, השם, טבח, הוא היה חושב, שנייה, אנחנו לא במלחמה? אני לא מצליח להבין, אנחנו כרגע עם במלחמה, תחושה מאוד משמעותית, ויש קמפיין במיליונים היום, שמנסה לקחת את העוצמות האדירות, שאנחנו וחברינו חווינו אותם, בעולם המילואים ונחווה אותם, כמו שאנחנו מבינים מאוד, כולם טוב מאוד, שהמלחמה לא נגמרה, ומנסה לקחת את זה למקומות שמחזירים אותנו לשישי באוקטובר, הכוונה להתכתש אחד בשני. יתרה מכך, גם את המושגים הכי פשוטים, שכולנו מתרגשים ובוכים לדבר עליהם, כמו המילה חטופים, כמו המילה תקווה, פתאום, אתה רואה אחים לנשק התקווה, מטה החטופים משתמש בכל מיני סלוגנים של השישי באוקטובר, ואני מדבר על המטה כמובן לא על המשפחות, אני נבהלתי מהאירוע הזה, והבנתי שגם שאנחנו קוראים לאחדות, ואנחנו חיים אחדות, וחיים אחד עם השני במילואים, ויש חבורה נהדרת שדעתי תיקח אחריות בשנים הקרובות בעזרת השם, אסור להתבלבל ולהיסחף לאנשים שמממנים ומובילים בעלי אינטרס את אותם עצמות שאנחנו חווינו מקודם. שמע, ירית את החיצים שלך לכיוון X? אבל נכנה זאת, נגדיר זאת כך. ובצד השני, אתה לא רואה תופעות דומות? אני רוצה להגיד משהו בכנות. אני לא רואה היום בממשלה קיימת על גווניה השונים, שאני יכול להסכים איתה בדברים מסוימים, ודברים אחרים לא להסכים איתה, כי גם אני אזרח ויש לי דעה פוליטית, ואני גם באתי מהמרחב הזה. אני לא מזהה שהשיח היום הוא שמנסה להחזיר אותנו בשישי באוקטובר. אני כן מזהה קבינט מגוון, יש בו את בני גנץ, אייזנקוט מצד אחד, גלנט וראש הממשלה נתניהו, שמנהלים מלחמה. זאת אומרת, אני רוצה להגיד בכנות, אני לא בא עכשיו להגיד את המשפטים שכולם מצפים ממני שישמעו עכשיו, כן, גם בצד הימני זה ככה וגם בצד השמאלי זה ככה, לא. אני רוצה להגיד שהשחקנים המרכזיים שהיו בשישי באוקטובר, שגרמו פה לתופעות נוראיות של שיסוע בחברה הישראלית, לא הבינו שהשביעי באוקטובר הגיע, לא הבינו שהקמפיינים הממומנים האלה עבד עליהם הכלח, וממשיכים באותה אסטרטגיה. אתה מצפן לי להגיד, כן, האם גם במחנה הלאומי, השיח הזה, אני מזהה במחנה הלאומי, ובמחנה שמתרחב, אנשים שהיו בשמאל וחברו למרכז, ואומרים, עכשיו יש לנו מטרה אחת מאוחדת, זה לנצח. ואני לא מתכוון להתנצל על כך, ואני שמח שכל מי שמוביל היום קמפיין כזה או אחר, צריך לדבר על קמפיין אחד, עד הניצחון, מאוחדים עד הניצחון. אני לא, כל מי שעושה קמפיין אחר, בסוגיות אחרות, צריך לחשוב טוב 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 מה האינטרס שלו. בוא נעבור לסוגיית החטופים. מבלי שאני אפרט, לא צריך, כל הדברים ידועים, נכתבים, נחשפים, איך אתה רואה את הסיפור כולו? אני לא שמעתי את המשפט האחרון ברשותך, מה השאלה? את התייחסותך אני מבקש לסוגיית הוויכוח, יש ויכוח גדול בעניין החטופים, בוא תתייחס לזה. טוב, אז קודם כל אני... השבת עם ילדיי, אנחנו התפללנו, כל ילד יש לי ילדים קטנים וגדולים, וקראנו תהילים לחטופים, זה הדבר הכי ישראלי שיש, והכי כואב שיש, אני יכול להגיד על עצמי שאין יום, שאני לא מדמיין בראש, מה עובר עליה או עליו,
שם מתחת למנהרה, עם מ-7 באוקטובר עד היום מבחינת החטופים. מה שקרה, לקחו לנו את אותה, את אותו סנטימנט ישראלי רגשי, שאמור לחבר בין כולנו, והפכו אותו לכלי ניגוח שמשפיע על תוצאות הניצחון והמלחמה. אני אגיד את השם המפורש, רונן צור, שאנחנו מכירים אותו ממחאת קפלן, לקח את אותם כלים בצורה לא ראויה, ויצר אצל החברה הישראלית דילמה בין הניצחון לבין החזרת החטופים. בין המשך קיומה של הממשלה עם הגוונים שלה השונים והקבינט, לבין פירוקה. בזמן מלחמה לעשות דבר כזה, גם שזה לא נכון אובייקטיבית, כי אין מתח בין הניצחון לבין החזרת החטופים, יש מתחים אחרים שניהו לסקאות. הדבר הזה הוא עוול, בל יסולח. תקשיב מה שאני אומר טוב עכשיו, כמילואימניק שיצא עכשיו. מי שגרם לנו המילואימניקים לייצר דילמה בין ניצחון לבין שחרור חטופים, הוא, זה דבר שלא יסולח. אני לא סולח לרונן צור, לא אני וחבריי במרכז שמאל שהיו איתי במילואים, ולא חבריי מימין אליי, שחווינו חוויה חיובית, מה שהוודסטוק הזה, והקמפיין הזה שקרה בזמן מלחמה, שיצר אצלנו את הדילמה, הוא אסון. הוא אסון, ואני לא סולח לו ולא אסלח לו. יוני שטבון, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, ויש לומר על הרעיון שיש בו גם קווים אופטימיים. נו, זה גם משהו בימינו, הלא כן. ממש כך. דש, אתה זוכר למי. תודה רבה לך, תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו, שלום ולהתראות.